אני יסמין, בת 18, מירושלים. ב-13 לראשון, תאריך הגיוס שלי, אני אגיע לבקום ואחריז שאני מסרבת להתגייס מטעמי מצפון. אני מתכוונת לסרב כי אני לא מוכנה לשתף פעולה עם מדיניות הכיבוש והמצור על עזה. כל תפקיד בצבא בסופו של דבר משרת את הכיבוש. אני לא מוכנה לעצום את העיניים שלי ואני לא מוכנה לתת יד למעשים שאני לא מאמינה בהם. הדבר הכי בסיסי וחשוב זה ללמוד להגיד לא למשהו שאתה לא מאמין לו, משהו שקורה ואתה לא מסכים איתו. זה בעצם אי-ציות אזרחי. אני לא מסכימה לשתף פעולה עם המדינה שהיא עושה דברים שנוגדים את המצפון שלי ואת הקווים האדומים שלי. פגיעה בבני אדם על רקע דת, גזע, מין, מקום שהם נולדו בו. ביסודי למדתי בבית הספר יד ביד, בית ספר דו-לשוני בירושלים, בית ספר ערבי-יהודי. וההיכרות עם ילדים פלסטינים הייתה לי מאוד משמעותית ומאוד חשובה. כשיצאתי משם בעצם ראיתי כמה העולם לא מתנהל ככה, כמה המדינה לא מתנהלת ככה. אז בתיכון למדתי בבית הספר דמוקרטי בירושלים. אתה בוחר בעצמך מה, אם ומה אתה רוצה ללמוד. ללמוד עוד על הסכסוך, ללמוד עוד על התרבות המשותפת והלא משותפת בין ישראלים לפלסטינים. תוך כדי הלמידה בבית ספר על המצב, החלטתי שאני לא מוכנה לשתף פעולה עם מה שקורה במדינה, עם הכיבוש. החלטתי שמה שאני רוצה לעשות זה לסרב. אני לא מאמינה בלשבור את הכללים, זאת אומרת, יש חוקים ובחוקים צריך לעמוד, אבל ברגע שהחוקים הם חוקים גזענים שמפלים עם שלם, אני חושבת שיותר חשוב לא לעמוד בהם. לא הלכתי לקב"ן, כי בעצם מה שהצבא מנסה זה להטיל את האחריות עליי, זאת אומרת, שאני לא כשירה לשרת בצבא, ומה שאני רוצה להגיד בסירוב שלי הוא ש... אני לא רוצה לשרת מערכת גזענית כמו הצבא. אז דרך הרשת קיבלתי הרבה ביטחון לסרב. אני יודעת שיש מי שעומד מאחוריי, אני יודעת שיתמכו בי במשך כל הסירוב. אם אני אוכל לא להתגייס על רקע מצפון, זה יהיה נפלא, זה יהיה התחלה של דרך חדשה במדינה. Don't miss our content. Subscribe to our YouTube channel and press the bell for live updates.